חנוכה? כן. ואני אפילו לא זוכרת ש... סופגניה או לביבה, מה אתה מעדיף? אם לביבה של סבתא, אז בטח של לביבה. סופגניה. סופגניה. לביבה ואז סופגניה. ברור שסופגניה. כמה נרות יש בחנוכיה? 8. 8. 9. אילו אותיות יש על סביבון? למד. לא, נו. לא למד. נו, נו. גימל. אני זוכר גימל. היי. פי. לא זוכרת. מה הסופגניה הכי מטורפת שאי פעם אכלת? וואי, סופגניה מושחתת עם מלא שוקולד ופצפוצים. מזרק שוקולד. זה ממש טעים. אכלתי משהו כמו 20,000 פחזניות רצוף. תשאיר את מעוז צור בבקשה. מעוז צור ישועתי. לך, איך, המשלה, מה? אז אגמור ושיר מזמור חנוכת המזבח. כאן מפקדת שירה ואני עוצרת את המשחק הזה. כאן פגרה ואני מאחל לכם חג שמח לכולם. שימו לב, שימו לב, בית הספר לשוטרים ולשוטרות בקרוב בערוץ ניק ג'וניור.